אתה חייב לנו המלצה קטנה, על מי אתה ממליץ שהולך להצחיק אותנו בשנה הקרובה, מי הסטנדאפיסט, מישהו שראית? לדעתי, באמת, לא שאני גאון גדול, אני זה רק באינטואיציה, אתה יודע, כי ראיתי אותו כמה פעמים, זה מני עוזרי. מני עוזרי. תודה רבה ליעקב כהן. גבירותיי ורבותיי, קבלו את מני עוזרי! טוב חברים, יאללה. בוא נעז בכיף. האמת, אחד החברים הטובים שלי נפרד מחברה שלו, ושמתי לב, כשזוגות נפרדים, בנות יודעות בדיוק למה. גבר אין לו מושג. אתה שואל בחורה, למה נפרדתם? למה נפרדנו? כי הוא מגעיל, הדיבור שלו מגעיל, ההתנהגות שלו גועל נפש. חושב רק על עצמו, אגואיסט, מושפע מחברים שלו. לא יודעת בכלל מה עשיתי איתו. אתה שואל גבר, למה נפרדתם? טומטמת. ככה זה גברים. גם כשגברים מתווכחים, הראש שלהם יוצא קדימה. הלו, תירגע. תירגע, למה אני לא בגיל שלך ואני לא אחד החברים שלך, תירגע. אצלכן, בנות, זה הפוך. אתן מתווכחות והראש הולך אחורה. כשאתה מתקשר אליי ואני לא יכולה לענות, אתה אומר שאני מצננת. אבל כשאני מתקשרת ואתה לא עונה, לפחות תתקשר, תחזור, תראה, תבדוק, תשאל, תסמס, תפוצץ. ואחרי שמתחתנים זה הפוך. הבחורה, אתה תזרוק את הזבל, אתה תעשה כלים ועכשיו. הגבר, עזבי די, נו מה את קשה, נו למה עכשיו? תודה רבה. יש את הזוגות שמכירים בתיבות היכרויות. קופידון, love me, תמיד יש תיבות כאלה. שלום, שמי רונן, אני בן 28, מתאמן, נראה טוב, עיניים ירוק דבש, שיער חום שוקולד, פטמה ורוד מייפל, ספונטני זורם, יודע לפנק. ואז הם חייבים להביא משפט מגניב כזה? ואוהב לאהוב את החיים. ויש תיבות? שלום, שמי פנינה, אני בת 53, גרושה פעמיים, סובלת ממים בברך. כל הדברים הכי באסה. אמא ל8, 10. היא גם מאלה ששואלים את עצמם ועונים לעצמם? מה התחביבים שלי? אוקיי. סודוקו בינוני עד קשה, בדיקות דם, נאפיס, מוזיקה שאני אוהבת, מוצרט, בטהובן, איציק קאלה. פתגם ההוא, אין חכם כבעל, מכה. אני בן 28, אני גר בחולון. שנה וחצי הייתי כרוז בעזריאלי, הייתי כרוז במשביר. לקוחות יקרים, שימו לב, מבצעים טורפים במחלקת הקוסמטיקה. מהשעמום הייתי עושה דיאלוגים עם עצמי. גברתי, לא שמעת? לא, לא שמעתי. אז שלא תגידי, לא ידעתי. ופרסומות שלכן בנות ברדיו נשמע מגעיל. מטפטף לך, מרטיב לך, שורף לך. 1 ל4 נשים בישראל סובלת משפיכת גועל נפש. בחיים לא תשמעו פרסומות לגברים. מגרדת לך הביצה? הכי מצחיק אותי ברדיו, תחזית. גלגלצ, גלי צהל, בבוקר, תמיד הם מביאים חזה עם מבטא. יש את ההוא רוברט, מכירים? רוברט אולינסקי, האמריקאי. בונה, הוא מדבר ברש, אני מדמיין אותו ממצמץ. בוקר טוב, הבוקר תהיה עלייה בטמפרטורות. ארוחות יחלשו במהלך היום. השורה משבר בשעות הערב, תחול ירידה בטמפרטורות. וידעו ממטרים פזורים, בעיקר בהרים. כאילו ההמשך, איזה חיה אתה הכי אוהב? פרפרים. תודה רבה לכם, קהל נכבד.